שלום אתכם, ובשלב זה, בהתרגשות רבה, אני שמח להזמין את יו"ר מפלגת הישראלים, רון חולדאי. שלום לכולם. נדמה לי שהפעם ברובכם גם אנשים שמכירים אותי בסופו של דבר, אבל בכל זאת, כשאני מופיע עכשיו בפניכם, אין ברירה, אני צריך גם לדבר קצת על עצמי. אז בכל זאת, נולדתי בקיבוץ חולדה, שירתתי בחיל האוויר 26 שנים, השתתפתי בכל המלחמות מששת הימים ועד מלחמת לבנון הראשונה. אני לא רוצה לדבר ולהעריך בנושא הזה, אבל השתחררתי בדרגת תת-אלוף אחרי שפיקדתי גם בשלום וגם במלחמה. היה לי איזשהו ג'וק עם הוריי, הם היו מנהלי בית ספר, מורים וכן הלאה. באתי וניהלתי את גימנסיה הרצליה כאן בעיר תל אביב-יפו, ולאחר 6 שנים התמודדתי לראשות עיריית תל אביב. אז העירייה הזאת הייתה עירייה ענייה, עם הרבה חובות, מצב התשתיות היה בכירה. הצלחנו לעשות מה שקוראים בשפה המקצועית turnaround, שינוי מלכתחילה, שינינו את כל הדברים בתוך קדנציה אחת, הבאנו את העירייה לאיזון תקציבי, ומאז אנחנו מאוזנים ומשקיעים פי 5 מאשר הושקע בעבר בתשתיותיה של העיר, ובאותם כספים שיוצרים בסופו של דבר את הרווחה בעיר שהפכה להיות מעיר ננטשת לעיר שכולם רוצים לגור בה, ועיר שמנוהלת ברמה וברמת שירות מאוד גבוהה, מוכרת אפילו בעולם הגדול. ואז נשאלת השאלה, אתה 22.5 שנה אחרי שאתה ראש עירייה, מה מריץ אותך? אז נכון, אני מודה, אני אוהב את העיר הזאת מאוד, ולאורך השנים נמנעתי מלהיכנס לפוליטיקה הארצית, אבל קרה דבר מאוד דרמטי בבחירות האחרונות, כאשר הופיע מישהו, הפך להיות אלטרנטיבה לשלטון, בני גנץ, ואז שמחתי מאוד לתמוך בו, מפני שראיתי את זה חשוב ביותר להביא לידי החלפת השלטון, ובעיקר להדיח את ביבי מראשות הממשלה. ודרך אגב, בבחירות דמוקרטיות, אין לי שום כוונות אחרות. האכזבה שגרם לי בני גנץ, שהצטרף לממשלה, העובדה שנתנו לגיטימציה לזה שיהיה ראש ממשלה עם 3 כתבי אישום במדינה, שבעיניי הדבר החשוב ביותר בה זה ערכיה, הקפיצה אותי והביאה אותי לאותו רגע שבו הסתכלתי בימינה ושמאלה ואמרתי, כדי שאוכל להסתכל לעיניים של נכדיי, אני חייב לקפוץ לחיים האלה של הפוליטיקה הלאומית. הסתכלתי ימינה ושמאלה וגם אמרתי לעצמי, שמע, במערכת הציבורית אין אדם שיש לו ניסיון כל כך רחב, כל כך הרבה נושאים, אדם שהכניס את הידיים לאן שצריך להכניס את הידיים, והצליח להגיע לאן שהגיע, גם בגימנסיה, ודאי בחיל האוויר, אבל גם בגימנסיה וגם בעיר תל אביב-יפו. והחלטתי להיכנס לפוליטיקה הלאומית, כדי בסופו של דבר ליצור ראש חץ שיהפוך אלטרנטיבה שלטונית בישראל. ולדבר הזה אני קורא לכם לדגל. זה לא יקרה אם אתם לא תתגייסו, זה לא יקרה אם אתם לא תביאו את חבריכם, זה לא יקרה אם לא תתקשרו למטה ותעמידו את כל מה שאתם יכולים לתת למטה, כדי שבסופו של דבר אנחנו נצליח לעשות את המשימה. אני יודע שזה לא קל. אני יודע שכרגע אנחנו עדיין עומדים על 6 מנדטים. אבל זה כבר יותר ממה שהיה לפני שבוע כשהיו 5. אנחנו גם נחבר חיבורים. אנחנו נתחבר, בסופו של דבר אתם תראו שכולם מתחברים ביחד לגוש גדול ורב. אבל את הדבר הזה אפשר לעשות ככל שנגיע ליותר אנשים שמזדהים איתנו, מצביעים עבורנו, מצטרפים במהלך בכל הארץ. ואני מודה לכם שאתם משתתפים באירוע הזה, מאוד. יש לנו כבר מועמדים ברשימה שאני כרגע אציין אותם, אבי ניסנקורן,
אלוף דן הראל, אבי ניסנקורן שהיה שר המשפטים ועמד כחומה בצורה מול ראש הממשלה ואפילו בני גנץ שניסה לנגוס בסמכויותיו, אלוף דן הראל שהיה סגן הרמטכ"ל והיה מנכ"ל משרד התחבורה, קרינה הון שהיא פרופסור למקצוע מאוד מאוד מוזר של מומחיות בשקיפות וברשתות חברתיות, קרן טל שאני מכיר אותה אישית שניהלה בית ספר בעיר תל אביב יפו, בית ספר ביאליק רוגוזין של העובדים הזרים ועולים חדשים, והיום יזמית בתחום החינוך ב30 יישובים בכל הארץ, עינב קבלה שהיא עורכת דין שהייתה יושבת ראש ועדה בכנסת, עדי צברי מנהלת בעיר תל אביב יפו שאני הייתה המ"פית הראשונה בצה"ל, תואר שני, מנהלת יוצאת מן הכלל, יכול להיות שאתם לא מכירים אותה, אבל בסופו של דבר אני לא מסתכל על רייטינג ועל פופולריות, אני מסתכל על אנשים שאפשר לסמוך עליהם, ולאחרונה הצטרף אלינו אדם חדש, ענן והבי, הדרוזי, אלוף משנה, 2 עיטורים, איש מאוד רציני שיוצג בעתיד לציבור. ועכשיו אני חושב שדיברתי מספיק ואתם מחכים רק לרגע שתוכלו לשאול השאלות, ואני בטוח שדרך השאלות גם נוכל להעביר עמדות ולאן אנחנו הולכים. תודה רבה לכם. מי מנהל את השאלות? טוב חברים, אז אתם באמת, אתם רבים, אתם פה 800 משתתפים, אפילו יותר, זה נורא מרגש. אנחנו נתחיל בשאלה ראשונה של עירית מירושלים. עירית, תפתחי את המיקרופון, מוזמנת לשאול, בבקשה, במה שלך. מי השואל הראשון? עירית, אנחנו מחכים שתאשרי לנו. בבקשה, עירית. יש לנו קשיים טכניים כנראה, כי אני לא שומע שאלה. עירית, אנחנו מחכים לשמוע אותך. ואם לא עירית, אנחנו נעבור למישהו אחר, אבל עירית עוד ניסיון אחרון, את איתנו? כן, כן. יאללה עירית, קדימה. שלום עירית. מה העמדה שלך לגבי הגבלת כהונת ראש הממשלה ל8 שנים? עמדתי חד משמעית, ואני נורא שמח על השאלה הזאת, כי כשהסברתי אותה אמרו לי אתמול בערוץ 11, אמרו לי אנשים שלא הבינו. תראו, הדמוקרטיה שלנו נמצאת בסכנה, והדמוקרטיה שלנו צריכה לייצר את מה שקוראים check and balances, את אותה מערכת שמייצרת יציבות לדמוקרטיה עצמה. וחלק מהדבר הזה הוא באמת הגבלת כהונה ל2 קדנציות 8 שנים לראשות הממשלה. אדם שנמצא בראשות הממשלה במדינות דמוקרטיות, לאט לאט צובר כוח, שותל אנשים, מצליח בקואליציות כאלה או אחרות לשנות חקיקה לאט לאט, ומייצר מציאות שבסופו של דבר מאיימת על הדמוקרטיה. תהליכים כאלה לדאבוני קרו לאחרונה גם במזרח אירופה, קרו גם בטורקיה, והאיום על הדמוקרטיה הוא דבר מוחשי. ולכן חייבים לייצר את אותם מנגנונים שחלק מהם הוא הגבלת הכהונה של ראש הממשלה. ואני יודע שמיד שואלים אותי, באיך זה שאתה 22 שנה בראשות העירייה, ואני מסביר שהממשלה והכנסת הם המפקח שראש רשות לא יכול לפגוע בדמוקרטיה. ראש רשות לא יכול להמליך את עצמו. הממשלה והכנסת הם הריבון, והוא חייב להתנהל בצורה דמוקרטית. אבל כשהממשלה מחליטה שמשהו לא בסדר בראשות העיר, היא יכולה להדיח ראש עיר. אין מי שמדיח את ראש הממשלה, אלא באמצעות מה שנקרא חקיקה ושיטה בכנסת, והדמוקרטיה עצמה. ולכן, הגבלת קדנציות לראש הממשלה זה חלק מהתהליך הזה. אוקיי, אנחנו נעבור לשאלה הבאה. יש לנו את יניב מנתניה. יניב, קדימה. שלום יניב. שלום רון. שלום יניב. שמי יניב גורלי, בן 17 מנתניה. רציתי לשאול אותך שאלה כזו.
בבחירות האלה מדברות על יותר כלכלה ופחות ביטחון. בביטחון, כביכול בקמפיינים, זה הפורטה של נתניהו, אבל בכלכלה, כמו שאנחנו ראינו ב-2006, שהיה משבר כלכלי, נתניהו הפסיד מהדבר הזה. ומה שקרה, שהייתה ירידה דרמטית לנתניהו במנדטים. כיצד אתה יכול לנצל את הדבר הזה שיש עכשיו משבר כלכלי אצל חלק מהאנשים, בעסקים הקטנים, אנשים שיש להם עכשיו חובות, תנהל, תעשה דבר כזה, תעשה שאיבה קולות מהימין, ואז דבר כזה יביא למהפך בגוש, כמו שקרה ב-2006. תראה, אי אפשר להשוות את 2006 למצב היום, ואתה צודק בדבר אחד, שהיום כנראה, וזה חלק מהעניין, אני אמרתי, שבמדינת ישראל 3 דברים השתנו באופן בולט. וקודם כל, לפני הכל אני רוצה להגיד, העובדה שאני מרכז שמאל וכן הלאה, זה לא אומר שאני לא ביטחוניסט. אני יותר ביטחוניסט מהרבה מאוד באחרים. עובדה היא, נלחמתי עבור מדינת ישראל ב4 מלחמות, ואני חושב שהביטחון של מדינת ישראל עדיין, יש לו הרבה מאוד בעיות. אבל, בסופו של דבר, כרגע, קרו 3 דברים. 1, השלום עם הפרצות מוכיח שאפילו ביבי החליט והכריע שאין סיפוח. אין סיפוח, והמשמעות היא שנושאים אחרים יעמדו על הפרק. הדבר השני הוא שיש לנו היום את כל אותם מובטלים ועסקים, ומי כמוני רואה אותם בחיי היום יום. אני אספר לכם סיפור אישי. הלכתי לבית תמחו נקרא לזה, של עמותה בשם לסובה, שמאכילים בדרך כלל את מהגרי העבודה ואת דרי הרחוב. ומה הם אומרים לי? שבמקום 300 אנשים, היום יש להם הרבה מעל 1,000 והם צריכים לדחות, אבל אנשים שהיו נורמטיביים עד לפני חודש, חודשיים, 3, משפחות עם ילדים, עומדים מעבר לכביש, מסתכלים על בית התמחוי, ופתאום מחליטים בכל זאת, ובאים, מתגברים על הבושה, כדי לקבל אוכל, ואפילו לוקחים אוכל הביתה. יש פה משבר גדול מאוד. אבל אני אומר לכם את הדברים בצורה פשוטה, להגיד לכם שכל דבר אני יודע איך לפתור? לא. גם לא ידעתי איך לטפל בעיר תל אביב כאשר נכנסתי לעניין הזה. אבל אני לומד מהר, יודע להחליט החלטות, יודע לבנות צוות, יודע להכין תוכניות ארוכות טווח, ויותר יודע לייצר תהליך שיביא לכך שגם הכלכלה תשתפר. בתפיסת העולם שלי, בסופו של דבר, המדינה גם צריכה לקבל אחריות הרבה יותר מאשר בעבר, על כל הנושאים שמטרידים את האזרח, והוא איך לראות באופק קורת גג, דיור, איך ליצור מצב שבו כל אחד יש לו פרנסה, הקטנת פערים, וכל השירותים הבסיסיים שאנחנו חווינו וראינו איך המדינה לא מצליחה למנהל, את כל הנושא של החינוך והבריאות וכל אותם דברים, לא רוצה להאריך כרגע, אבל נעבור לשאלה הבאה. השאלה הבאה היא של אנה. בבקשה, אנה. אנה? מיוט. הצגת 4 נשים עם ניסיון מקצועי מדהים ומוכח, שזה מבורך. אבל השאלה היא איך הופכים את זה לנכס אלקטורלי, להתחשב בנתון שהציבור לא מכיר אותן ולא מזהה אותן כנכס פוליטי. יש תוכנית לקדם ולחשוף אותן יותר בתקשורת? בוודאי ובוודאי, הן כבר עכשיו נחשפות, הן כולן גם ורבליות וגם מקצועיות וגם יודעות לדבר, והן כולן נמצאות בתקשורת כל הזמן, מבחינתי בוודאי ובוודאי. תראי, הנושא הזה של כשאני התחלתי היה לנו 10% דירקטוריות בעיר תל אביב יפו, והיום יש לנו 52% של נשים כדירקטוריות בחברות העירוניות. רק בחודש האחרון מיניתי 4 מנהלי אגפים, אבל זה היה 3 נשים להיות מנהלי אגפים, ואחד רק מהם הוא גבר. והתהליך הולך ונמשך, אני מאוד מאמין, ואני גם מודה לפני כולם, שגם אני השתניתי ב-20 וכמה שנים האחרונות, לגבי הבנה של הצורך והטיפול בעניין המגדרי בצורה של העדפה מתקנת ברורה. המגבלות הפוליטיות לפעמים מגבילות עשייה כזאת או אחרת, אבל זאת ודאי שליפה, והצגת האנשים האלה הייתה כחלק מלומר אמירה ברורה לציבור.
השאלה הבאה של ריטה, בבקשה. אוקיי, אני ריטה. יש לא מעט אזרחים ערבים, שאני אחת מהם, שמרגישים שייכות למדינה ואין להם בית פוליטי. אזרחים שרוצים להיות שותפים אמיתיים בעשייה הפוליטית והחברתית. השאלה, לפי דעתך, מהם הקריטריונים המתאימים לבחירת מועמדים ומועמדות מהחברה הערבית לרשימת הישראלים, וכיצד אתה מתכוון ליישם את זה, אם בכלל? אנחנו נציג רשימה מאוד מגוונת, אני מאוד מקווה שבסופו של דבר גם נגיע לכך שיהיה לנו מועמד ערבי. אבל, עדיין, קודם כל אצלי במועצת העיר יש 2 חברי מועצה מתוך 31 שהם ערבים, בעוד שהערבים בתל אביב יפו הם בסך הכל 4%. זאת אומרת, הייצוג שלהם הוא הרבה יותר מאשר מספרם באוכלוסייה. אני בתהליך אני כראש עירייה, נתתי הוראה והגענו למציאות שבה אנחנו מעסיקים יותר ערבים מאשר אחוז האוכלוסייה שלהם בעיר תל אביב יפו. כל דבר צריך לוודא שהוא גם יקרה. אבל לגבי מדינת ישראל וגישתה, את ראית את ראש הממשלה שלנו היום עובד על הקהילה הערבית ומספר להם כמה טוב, כמה הוא דאג להם לאורך כל השנים, ואחרי כל הסיפורים האלה הערבים נוהרים לקלפיות. מכל מקום, אין לזה קריטריונים, זה לא קריטריונים. אבל אם את מדברת איתי על פוליטיקה לגבי הרשימה המשותפת, אומר לך רק דבר אחד. קשה לצרף את הרשימה המשותפת כשיש בתוכה חלק שנקרא בל"ד, שדוחה על עצם קיומה של מדינת ישראל כמדינת העם היהודי. השאלה הבאה היא של נועם, בבקשה נועם. נועם, אתה איתנו? אוקיי, אז אנחנו עוברים למיכה. בבקשה, מיכה. שלום. לפי המונה על המסך שלי יש 840 משתתפים בפגישה הזאת, שההגדרה היא שאלה אנשים שהם תומכים בך ובמפלגה ורוצים לעזור. השאלה היא איך אפשר לגייס להפעיל את האנשים, מה הדברים שאתם רואים שפעילות מתנדבים יכולה לעשות, ומצד שני איך להבטיח שפידבקים שהפעילים מקבלים מהשטח יעלו למעלה ויזכו לתגובות. שמע, אתה שואל אותי שאלת $64,000, ואני רוצה להסביר משהו לכולם וצריכים להבין אותו. בבחירות הארגון הוא לא ארגון היררכי, הוא ארגון כמעט א-פורמלי. רוב האנשים שמתעסקים במה שהם מתעסקים עושים את זה מתוך רצון טוב ומתוך דחף פנימי. קשה מאוד להגדיר להם או לתת להם הוראות מה לעשות. אבל לכן יש מטה, ובמטה הזה מכוונים כל בן אדם לדברים שהוא צריך לעשות. אבל אני נורא מאמין בבחירות ביוזמה אישית. אם כל אחד מהאנשים שמסתכלים כאן הוא באמת תומך, ואם כל אחד מהאנשים האלה יודע להביא, לשכנע 30-40 איש כדי להצביע ביום הבחירות, לבוא ולהצביע למפלגת הישראלים, זאת הדרך. ובשיטה הזאת, זאת השיטה היחידה לזכות בבחירות. מעבר לזה, כמובן, יש הרבה מאוד עבודה לעשות, החל מלהרים טלפונים, החל מאלף ואחד דברים שהמטה יכול לחלק לאותם אנשים שהם מתנדבים, ולכן צריך למה שנקרא להתפקד או לצלצל למטה, להירשם. עכשיו אני כבר אומר לכולם, אל תצברו שיהיה פה סדר מופתי, לפעמים זה ייקח זמן, אל תוותרו, תרימו טלפון, תגידו עוד פעם, עד שזה יצליח. זה לא מערכת של עירייה שלכל אחד יש תפקיד מוגדר, וכל אחד חייב לבצע את תפקידו, כי רובנו מתנדבים. אנחנו עוברים לשאלה הבאה לשולה. בבקשה. שולה, לא שומעים. שומעים? עכשיו שומעים אותך, שולה. שלום ובהצלחה. תודה. רציתי לשאול כיצד תפעל לשינוי חוק, לשוויון זכויות, לנישואים של פסולי חיתון למיניהם ולהט"בים.
קודם כל שולה, תדעו על שולה, יש לה בת שקוראים לה תל אביב. אבל את שואלת אותי בדיוק את השאלה הנכונה לגבי למה אני נמצא פה. כי אני לא נמצא פה בשביל תפקיד, אני מייצג סט של ערכים. אני נורא רוצה שבמדינת ישראל אפשר יהיה לקיים נישואים אזרחיים רגילים כמו בכל העולם, ואפשר יהיה להתחתן כחברי הקהילה הגאה. זה מה שאני רוצה. אבל כדי שזה יקרה אני צריך כוח פוליטי. כולם אומרים, הם לא הבטיחו, הם אמרו וכן הלאה. לא יעזור מה אני מבטיח. אם לא תהיה לי מפלגה גדולה, לא נוכל להגיע לכך שאותם דברים שאתם מדברים עליהם, שאנחנו חולקים בערכינו, גם ירפכו להיות כחלק ממערכת החקיקה ומדיניות הממשלה. זה בדיוק כל הסיפור. אנחנו עוברים לשאלה הבאה של אבישי. בבקשה, אבישי. שלום לך, שמי דוקטור רובין, אני בבוקה רטון, פלורידה, ברגע זה. אני ירדתי מארץ לפני 25 שנה. בפעם השנייה, הייתי רוצה לדעת כיצד אתה יכול או תנסה למנוע שתהיה ירידה, כי יש ירידה עצומה מארץ למרות הכחשות ממשלתיות. השאלה הראשונה. והשאלה השנייה, איך אתה יכול להביא למצב של שוויון זכויות וחובות עם הערבים ועם הדתיים במיוחד. תודה. לגבי השאלה הראשונה, האחרונה, אני חוזר שוב פעם. אני אוכל לעשות רק אם יהיה לי כוח פוליטי, כדי לייצר מצב של שוויון זכויות כללי בחברה האזרחית, בחברה שלנו, ברוח מגילת העצמאות. אני נורא רוצה שוויון. בעיר תל אביב יפו חיים כולם, גם הלהט"בים, גם עניים, גם עשירים, גם חרדים, כולם, אבל חיים בשוויון זכויות מלא. בעיר תל אביב יפו מצד הגאווה ממומן על ידי העירייה. הקמנו מרכז קהילתי עבור הקהילה הגאה. מדוע? מפני שיש לנו הסכמה בקואליציה להקצאת התקציבים, ויש לנו כוח פוליטי כדי לבצע את זה. ולכן כדי להשיג במערכת של מדינת ישראל, במערכת הלאומית שלנו, אנחנו הרבה פעמים מצביעים בגלל כל מיני הסיבות שהן לא הסיבות הראויות. ואנחנו צריכים להצביע לסט של ערכים שאותו אנחנו מאמינים מי יהיה עקבי כדי להוביל אותו. זה הסיפור. עכשיו איך למנוע את הירידה? שמע, העיר שלי הייתה עיר ננטשת. העיר תל אביב יפו הייתה עיר ננטשת. תושביה עזבו אותה. מדוע הם עזבו אותה? הם עזבו אותה כי הם לא קיבלו בה את השירותים הראויים, את התשתיות הראויות, ואולי גם את היחס הראוי. והעובדה היא שהיום כולם רוצים לחיות בעיר תל אביב יפו. כלומר, הבעיה היא, האם נייצר סיכוי לכל אחד לראות באופק דירה? האם נצליח לייצר מציאות שבה התעסוקה והשכר יהיו הוגנים, ולא נדבר על גמח, אלא נדבר איך מייצרים חברה קצת יותר שוויונית, למנוע את אותם פערים חברתיים שאנחנו רואים היום במדינה. אלה הערכים שלי, ואת הדברים האלה אשתדל לעשות. את סט החקיקה הנדרש ואלף ואחד דברים לא ניתן לפרט כאן. אבל אם מדינת ישראל תהיה מדינה טובה לאזרחיה, הם לא יעזבו אותה. אנחנו עוברים עכשיו לאנדרי. בבקשה, אנדרי. היי, רון, אני אנדרי, בן 13 ראשון. ואני, כמו שכולם יודעים, מערכת החינוך היא הושבתה בגלל משבר הקורונה. ושאלתי אליך, מה אתה היית עושה במקום שלה במערכת החינוך? תראה, אני לא חושב שאני צריך להגיד מה הייתי עושה במקום. אני יכול להגיד לך רק דבר אחד. שיש לי המון ניסיון בתחום שנקרא החינוך. ניהלתי בית ספר, אפילו אם אתה בגיל 13 אתה כנראה בכיתה ז' או ח', ונפגשתי עם כל כך הרבה ילדים, וכל כך אני מתגעגע לשבת איתם על הדשא, שכשאני רואה אותך מחייך ושואל אותי שאלה, אז אני מאוד נהנה. עכשיו, לעצם העניין, מערכת החינוך במדינת ישראל צריכה לעבור
באמת הרבה מאוד שינויים שלא כאן המקום לפרט, אבל אין ספק שגם הקורונה הצעידה אותנו צעדים גדולים קדימה ביכולת שלנו להבין את השימוש בטכנולוגיה כדי להשיג חינוך ראוי וטוב יותר. דבר אחד שאני רוצה להגיד לך שאולי אתה לא כל כך מבסוט ממנו, לדבר שאני הכנסתי לתוך המצע שלנו במפלגה, והוא שחופשות של הילדים וההורים יחפפו את חגי ישראל ולא יגרמו להורים צורך להישאר בבית בגלל הילדים שנמצאים בחופש. עכשיו אנחנו ניתן עוד צ'אנס לנועם שפספסנו אותו מקודם, או אותה בעצם. מי, נועם? אבל עכשיו לשחק אותה. נועם? כן, שלום, כן. בבקשה. אוקיי, רציתי לשאול איך תיראה המדינה אחרי הקורונה. סליחה, לא הצלחתי להבין את השאלה, מישהו הצליח להבין את השאלה. איך תנהל את המדינה אחרי הקורונה? זאת, שמע, וואו, איזו שאלה, שאלה חכמה. איך תנהל את המדינה אחרי הקורונה? אחרי הקורונה צריך מהר לייצר מציאות שבה אנחנו חוקרים את המציאות ומבינים איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים היום במציאות חדשה, עם גירעונות אדירים. מצד אחד צריך להמשיך להוציא כסף כדי להביא לידי כך שאותם משפחות ומובטלים ועסקים יוכלו להגיע מחדש לכדי פעילות רגילה, ומצד שני יש לנו גירעונות כאלה. ולכן אנחנו נצטרך לבדוק היטב את סדרי העדיפויות, ליצור פעילות גדולה מאוד בנושא התשתיות, ובסופו של דבר, באמת אני מקווה שתהיה ממשלה שמסוגלת לתפקד ולא כמו הממשלה הזאת. עכשיו שר אלן מהרצליה. שרה תאשרי ונוכל לשמוע אותך כולנו. מי שואל? שרה, עוד ניסיון ללחוץ לאשר את שנשמע אותך פשוט, צריכה ללחוץ על הכפתור, על המסך. אני לא שומע אותך. אוקיי, אז אני רואה ששרה קצת מתקשה, אנחנו עוברים ליובל. יובל, בבקשה, פתח את המיקרופון, קדימה. ערב טוב. רון, אתה מדבר על עצמך כעל איש ביצוע במשך ה-20 שנה האחרונות. שאלה שלי, בקדנציה של 4 עד 8 שנים, מה שלושת הדברים העיקריים שאתה הולך לעשות? ותן אותם כיעדים שאנחנו נוכל למדוד אותך מהלך התקופה הזאת, ותעזור לנו כמשכנעים איך להעביר את המסר הלאה. תודה. הדבר הראשון שהוא יעד מאוד מאוד ברור הוא הנושא שנקרא לצורך העניין טיפול בתעסוקה, וכאן מדובר על זה שבאותן שנתיים ראשונות אסור להעלות מיסים, וצריך לייצר מציאות שהמדינה שופכת כסף לטובת תשתיות כדי לייצר פעילות תעסוקתית. מצד שני, אנחנו נמצאים דחוף בצורך באמת להפסיק לשפוך כסף סתם, ולייצר גם מצב חדש שבו אנשים יחזרו לעבודה. אז זה הדבר הראשון, להוריד את האבטלה ולהביא אותה לתנאים סבירים של פחות מ7% בתוך שנתיים. הדבר השני בתחום הדיור. אני מתכוון ברצינות, ויש לי תוכנית איך אני עושה את זה, להגיע למציאות שעלות הדירה תהיה במקום 150 חודשי משכורת, 80 חודשי משכורת. ואפשר להגיע לזה תוך 7 שנים. על ידי, אני יכול גם לפרט, בקיצור, לשלש את רשות מקרקעי ישראל, לייצר תהליכי תכנון ולתגבר את מערכת התכנון, ליצור מצב של שיווק קרקעות מסיבי, לייעל את מערכת התכנון שתהיה מצד אחד גם יעילה ופחות בירוקרטיה, וגם בסופו של דבר תצליח לתת תכנון ראוי ושמירה על איכות הסביבה, כי יש בין שניהם כל הזמן מתח. אז נתתי 2, אני יכול לתת עוד כמה, אבל אני מניח שיש עוד שאלות. אנחנו עוברים לשרלוט. שרלוט, בבקשה. בבקשה, שרלוט. שרלוט, איתנו? לא. אוקיי, אז אם שרלוט לא איתנו, אנחנו עוברים לאווה. אווה איתנו?
בבקשה. אווה? את צריכה לאשר את השמה, ללחוץ על הכפתור, וכולנו נוכל לשמוע אותך. יש לנו את זה? לקוחות משותפים. תודה לך, אווה, יאללה. שלום, אני אווה. אני רוצה... דיברת קודם על הקריטריונים לחברי כנסת ערבים, אבל מפלגה משותפת, רק לזה שהם כולם ערבים, אין שום דבר משותף, אין משהו משותף בין אידיאולוגיה של חד"ש ושל בל"ד או משהו כזה. השאלה היא, האם תהיה מוכן ללכת עם המשותפת לקואליציה כדי להפיל את שלטון נתניהו? תראי, המשותפת לא רוצה ללכת לקואליציה. זה הסיפור האמיתי. ולכן כל זמן שיש בתוך המשותפת את בל"ד שכופרת בעניין הזה של זכותנו למדינת היהודים, אי אפשר ללכת איתם לקואליציה. אבל אני לא מתבייש לקבל תמיכה מבחוץ, מהמשותפת. שאלה הבאה? אז אנחנו עוברים למשפחת שטרן. כולם כאיש אחד, בבקשה. וואו, אבל אני מקווה שידבר אחד בשמם. אז קדימה, נציג ממשפחת שטרן, בבקשה. משפחת שטרן? שלום. שלום. בבקשה, ממש שלכם. אני לא רואה מי שואל. אם זה משפחה שרב על המיקרופון, אז רק אחד בבקשה. אז משפחת שטרן, אם אתם לא מאשרים, אנחנו נעבור למישהו אחר. יש המון שאלות, באמת, יש המון, אתם לא... אז בבקשה. רגע. השאלה שלי היא, האם אתה תקדם את תהליך השלום? אווה, תשמעי. משפחת שטרן. מי כמוני שואף לשלום? אבל דרך אגב, יש משפט ידוע, מי ששואף לשלום ייכון למלחמה. אני באופן ברור בעד העובדה שמדינת ישראל צריכה להיות מדינה עם רוב יהודי ברור. אני חושב שהרצל הבטיח לנו את מדינת היהודים, אבל הוא גם לא ידע להבטיח לנו שלום. השלום הובטח ביכולתנו להגן על עצמנו. אבל הלוואי ונגיע לשלום, והעובדה היא שדברים משתנים. את לא זוכרת, אבל אני זוכר כשהיה לנו מלחמה עם כל מדינות ערב, ואז הצטרפה מצרים ועשתה איתנו פתאום שלום. ואחר כך ירדן, והיום פתאום יש תהליך של נורמליזציה ושלום עם מרוקו ועם כל המפרציות. הבעיה העיקרית שלנו בנושא של הליכה לשלום הוא שאני אומר ידיי פשוטות לשלום, אבל צריך פרטנר. ונדמה לי שלא הבשילו התנאים לדאבוני, אולי בשני הצדדים, להבין שפשרה זה דבר כואב, שפשרה מחייבת את שני הצדדים להיות מוכנים בסופו של דבר להגיד לא כל תאוותנו בידינו, צריך להגיע לשלום. ואני מייחל שאצליח להתניע תהליך שיביא גם את הפלסטינאים לכך שיבואו ויעשו איתנו שלום. אבל עד היום זה לא הצליח. אני מאוד מקווה שיום אחד זה יקרה. דרך אגב, הביטחון הגדול ביותר בעולם הוא בסופו של דבר שלום. שאלה הבאה היא של איתי. איתי בבקשה, לפתוח את המיקרופון. קדימה. שלום, אני איתי רשף. והשאלה שלי אליך זה שגם במפלגה יש הדמויות שהצגת באופן מאוד בולט, תל אביביות, וגם יש זהותך בתור ראש עיר, לעשות דברים מאוד מכובדים, ראש עיר תל אביב במשך 22 שנה. קוראים מפלגה ישראלים, אבל היא מרגישה מאוד מאוד תל אביב. אז השאלה שלי, איך מנגישים בעצם את המפלגה לכלל הציבור, וגורמים לה להרגיש ישראלית יותר? כן, אז אני חושב שענן ואבי שהצטרף היום הוא ישראלי מאוד, כי הוא מדליית אל כרמל. ורק 2 מתוך המועמדים גרים אמנם בתל אביב.
אבל אם אני מסתכל על כל המועמדים, איפה הם גדלו, אני לא תל אביבי, אני גדלתי בקיבוץ חולדה. אני שירתתי בכל הארץ, כשהייתי בחיל האוויר. הגעתי לתל אביב, כמו רוב התל אביבים, ממקומות אחרים. ולכן, אם תשאל את עצמך מאין הגיע קרן טל, קרן טל הגיעה, דעתי, ממרוקו, גדלה בירושלים בשכונת עוני, בנתה את עצמה, והתמזל מזלה, והגיעה לתל אביב, וניהלה כאן בית ספר. היתרון של אותן נשים שאני מדבר עליהן, שבסופו של דבר אני מכיר אותן וערכן, ולא בגלל מקום. עדי צברי הייתה לא מתל אביב, והייתה מ"פית ראשונה בצה"ל, והיא מנהלת לדוגמה. ולכן אני מקבל את מה שאתה אומר, שאנחנו באמת צריכים לעשות הכל כדי באמת, כי אנחנו עוסקים בדימויים, כי איך אומרים, את הבעיות אני מכיר, אני מחפש פתרון. ודרך אגב, כל אחד מוזמן לפנות למטה, להציע הצעות, לא בטוח שאתה נכיל את הכל, אבל בבקשה. אנחנו עוברים לאורלי. בבקשה, אורלי. כן, אני רשמתי כדי שאני לא אתבלבל. אז יש לי 3 שאלות. א', האם תתמוך בשינוי חוק הלאום כך שיכלול סעיף של שוויון בין כל אזרחי המדינה? 2, האם תתנגד לצירוף גנץ שהוכיח שאי אפשר לסמוך עליו ויש פה עוד כמה... לא הבנתי את השאלה, את מוכנה לחזור? על השני. חוק הלאום כבר אני אומר, אני בעד להוסיף את המילה שוויון לחוק הלאום. חוק הלאום מעצם טבעו היה מיותר. אבל משום שבוצע, חייבים להכניס בו את המילה שוויון. וחייבים שוויון אזרחי לכל תושביה ברוח מגילת העצמאות, זה בדיוק מה שאנחנו חושבים. אני חושב כמוך, בקיצור. כן. השאלה השנייה היא אם מי תהיה מוכן לחבור, ועוד יותר עם מי לא. ופה אני לא היחידה שהביעה דעה, יש פה עוד כמה, שלמשל את גנץ אסור לך לצרף בשום פנים ואופן, גם משום שהוא הוכיח שאי אפשר לסמוך עליו, וגם משום בעצם בגלל זה, ופשוט לדעתי זה יביא לכך שאנשים לא יצביעו אם הוא כן יצורף. תראו, אני לא אומר כרגע אם מי כן ואם מי לא, אבל אני רוצה לבוא ולהגיד. בסופו של דבר, אנחנו צריכים להבין שאנחנו הולכים עם אנשים שערכיהם משותפים לנו בצורה כזאת או אחרת. אני לא חושב שצריך להכריז על חרמות. גנץ דרך אגב אמר שהוא כבר טעה. אני לא אכריז כאן על שום דבר, את מי כן ואת מי לא ברגע זה. יש בן אדם אחד שאני לא מוכן להיות איתו בכל מקרה, וזה ביבי. לא מקובל עליי שיהיה ראש ממשלה שמורשם ב3 כתבי אישום של שוחד, מרמה והפרת אמונים. נקודה. פרט לזה, פוליטיקה היא האמנות האפשרי, וקואליציה צריך לעשות עם מי שיש. וזה בדיוק מה שאני עושה היום. יש לי בקואליציה את כולם, גם כאלה שאני חושב הפוך מהם. אמרתי, גם את ש"ס, וגם את אגודה, וגם את ימינה. אבל במסגרת האפשרויות, אנחנו בסוף מגיעים למכנה משותף, שמאפשר לעבוד ביחד. כי כולנו בסופו של דבר גם עם ישראל. אוקיי, אנחנו עוברים עכשיו לרפי. רפי, בבקשה. אז יש לנו 2 רפי, שזה יפה, כי יש פה באמת מאות אנשים, אז מה הפלא שיש פה 2 רפי? אבל רפי ששלח שאלה, הוא בטח יודע שזה הוא. רפי? הלו? כן, כן, שומעים. שומעים? רון, שומע? שומע? מדבר רפי סגל, אולי השם מוכר לך, כי אני הייתי 24 שנים בעיריית תל אביב. אוקיי, בוא נמשיך. זוכר? כן, כן, רפי, עכשיו אני רואה אותך. עכשיו אני רואה אותך.
אני אגיד לך את האמת, אני באמצע משמרת ביד שרה, אני מתנדב, אני נוהג ומסיע פה נכה על כיסא גלגלים, ואני גאה במה שאני עושה, אבל מה שמעניין אותי זה שני דברים. אחד, האם אתה מתחייב שלא יהיו יותר מ-18, 17, 20 שרים, ולא להיכנע, גם אם תהיה קואליציה שתדרוש יותר, לא להיכנע לזה, כי זה פשוט פשע ובושה. שאלה אחת. שאלה שנייה, מה עושים נגד כל הפשע שהולך וגובר במדינה? תראו, בסופו של דבר, העניין של פשע הוא נחישות, השקעה והקמת המנגנונים כדי לאכוף את החוק. מצד אחד, ובעיקר בנוי על העובדה שאתה באמת אוכף את החוק בצורה שווה על כולם. פעם התבדחתי, אמרתי, איך צריך לנהל את המדינה, למי צריך לתת כסף? וזו הייתה בדיחה, אני לא מתכוון כרגע להגיד שאני מתכוון לזה, אבל אמרתי שמדינת ישראל היה צריך לחזק את מס הכנסה ואת המשטרה. משטרה זה בשביל חוק בסדר ולתפוס את אלה שלא מתנהגים כמו שצריך, ובסופו של דבר, אם מס הכנסה ידאג לזה שכל מעלימי המס נגבה מהם את המס, אז יהיה לנו בסופו של דבר גם כסף לחינוך, גם כסף לדיור, גם כסף להכל. בקיצור, מה שאנחנו רואים במדינת ישראל זה ממשלה שאיננה מושלת, לא מפני שאין כוח, אלא מפני שהיא לא מסוגלת לעשות עבודה של שוויון עבור כלל האזרחים. ואז נוצר מצב שכולם לא מכבדים את החוק. מה הייתה השאלה הראשונה, רפי? שכחתי. 17 שרים בממשלה. תראה, אני רוצה להבטיח לך, אני רוצה להגיד לא יהיו יותר מ-18. אבל אני לא יכול להבטיח לך, אני יכול להגיד לך שלא יהיו יותר מ-22 שרים בממשלה. אבל אני גם מבטיח לך שאצלי לא יקרה שכל שר ימשוך לכיוון שלו ויסתכל רק על הפריימריז שלו כאשר הוא עובד, וכל שר שמצליח זה בשבילו כישלון. בדיוק כפי שזה מבוצע היום, כפי שהכרת בעיר תל אביב-יפו. טוב חברים, אנחנו הגענו לשאלה האחרונה. אחרי השאלה האחרונה... רגע, לפני השאלה האחרונה עוד. אני קודם כל רוצה להודות לכל מי שטרח ועלה לזום הזה, ואפשר לי לדבר, ואפשר לי להביע את דעתי, ואם אתם גם תורמים ותבואו, אז בכלל הרווחתי השעה הכי פרודוקטיבית שהייתה לי. ואני מודה לכם כבר מראש שלא אשכח. אז באמת שוב תודה לכם. עכשיו שאלה אחרונה של דין, מיד אחריה תשובה של רון, ואז עוד כמה דברים מטעם המטה. אז בבקשה דין, קדימה אנחנו. רון שלום, דין מהורים למען אקלים, מה שלומך? כל הכבוד שאתה עולה לזירה הארצית, מאוד שמחים לקראת זה. אני מארגון שנקרא הורים למען אקלים, אנחנו עכשיו בעיצומו של משבר אקלים מתהווה בכל העולם. רק בשנה שעברה טבעו אנשים גם בתל אביב במעליות תוצאה ממזג אוויר מטורף שאנחנו חווים. אחת הדרכים להתמודד עם זה היא אנרגיות מתחדשות וכניסה מאוד משמעותית שלהן. ורציתי לשאול איך אתה מתכוון לדחוף את הנושא הזה שסובל ולא מתקדם מספיק מהר בישראל. תודה רבה לך. תראה, אני לא רוצה להגיד לך כרגע הבטחות סתם, אבל אני רוצה לדבר איתך על העיר תל אביב-יפו. אני רוצה לומר לך שאנחנו דחפנו ואנחנו חתומים יחד עם 40 ערים גדולות, מה שקוראים C40 בעולם, על אמנה שנמדדת מדי שנה בשנה, ואנחנו בעיר תל אביב-יפו נמצאים במציאות שבה באים אפילו מערים אחרות בעולם כדי לראות מה הדברים שאנחנו עושים. בכל הפרמטרים של איכות וזיהום אוויר, העלינו את איכות האוויר בעיר תל אביב-יפו בצורה דרמטית. היינו גם היוזמים להרבה מאוד חוקים שתרמו לכך שיש הרבה פחות, יש דלק דל גופרית ופחות זיהום וכן הלאה וכן הלאה. המציאות במדינת ישראל מחייבת, לא במדינת ישראל, בעולם, לטפל בנושא הזה, ואנחנו היינו היוזמים לכל הנושא של חקיקה של בנייה ירוקה שהפכה להיות סטנדרט במדינת ישראל, בתור דוגמה. כלומר, אין לנו ברירה, אלא להסתכל גם על עתיד ילדינו ולא להסתכל רק על היום-יום,
והדבר הזה, דרך אגב, נרמז באותו דבר שאמרתי על איכות התכנון במדינת ישראל, שמחייב את כל עם ישראל לאיכות בנייה ואיכות ביצוע, שמטפלת גם באיכות הסביבה. רגע, סיימנו? כן, היה מהיר, אה? אז אני לא יכול להודות? כן, נסגור, תודה רבה לכולם. ואני נכנס. מה? להודות או לא? כן, כן. אז אני עוד פעם מודה לכולם, מודה לכל העם שאפשרו לי לדבר, מודה לכל מי שיתנדב ויבוא, ובסופו של דבר, כמו שאני אומר תמיד, בבחירות לא צריך גנרלים, בבחירות מי שקובע זה החיילים. אז אני מודה לכם מקרב לב ותודה רבה ולילה טוב לכולם. תודה. אז וואו, זה היה מדהים. תודה לרון על הדברים המעמיקים ומשמעותיים האלה. היינו פה כמעט 1,000 אנשים, זה די מדהים, בטח בזום ראשון. ועכשיו השלב שלכם. אז שמעתם, התעניינתם, אתם תומכים, אתם איתנו? יאללה, בואו נעשה את זה. תקשיבו מה עושים. אתם נכנסים לפייסבוק, מכירים? הישראלים בהנהגת רון חולדאי, זו הקבוצה שלנו. אתם עושים ג'וין, אנחנו מצרפים אתכם ומאשרים אתכם. בפנים יש שם גם את קבוצות הוואטסאפ שלנו. יש לנו כמה קבוצות וואטסאפ, חלק מהן כבר מלאות, אנחנו רוצים שתבואו עוד ועוד, וכל חבר מביא עוד חבר. אוקיי, דרך קבוצות הפייסבוק והוואטסאפ אנחנו נתחיל להתאגד. תביאו את החברים שלכם פנימה, זה חשוב מאוד, את החברים, את השכנים, את הקרובים, ביחד אנחנו נעשה את זה. חוץ מזה, הקמנו גם אתר קטן, דף נחיתה, שאתם יכולים להירשם בו לפעילות, ILIS.COIL, מי מכם שלא נרשם לגמרי, זה הזמן. אנחנו עושים את זה, אנחנו מביאים מהפך אמיתי לישראל, תצטרפו אלינו, בזכותכם אנחנו מצליחים. תודה רבה שהייתם איתנו, ויהיו עוד הרבה שיחות, אז נהיה בקשר, כן? יאללה, להתראות.